אבק על העצים, הדרכים מאוד מפוררות, ונא להיזהר בסיבובים הדבר הזה, אחיזה לא מי יודע מה. נעשה איזה סיבוב, אני ממליץ שאולי בסוף אני, מישהו יקפוץ לבדוק אם... תמיד מופיע. נו באמת, שם טוב, אני ביקשתי סול מז'ור ואתה נותן לי פה מז'ור, מה זה? אם כבד לבבכם כעופרת, אם עבלה בגופכם הנשמה, האזינו לשיר התוצרת, שאבו מתוכו נחמה. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר, הוא זקוק לנביא ומוכיח, ולפחות לשעון מעורר. לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ, לחלב, לחצץ, לעוגות, לריבה, לגבינה מתוצרת הארץ. אם רצית מתוק מסוכר לכבוד חג, לך לבחור מתוצרת הארץ. אם תרצה מר ממוות לטעום אל תדאג, יש מרור מתוצרת הארץ. יש מכל הזמנים, יש מכל המינים, אף כוחות לתוצרת הארץ. אך שומעים יהודים ואינם מבינים, יש מוחות מתוצרת הארץ. אהורה, אהורה, כחול לבן דרמה. כן, כחול לבן. כן, לא לשים בשר בטעות רבות בה. אחדות באומה הנולדת, אין שרשרת ידיים אחת, אין כתף, אין חזית מאוחדת. אבל יש לא מעט, אבל יש תפיות, חזיות, ידיות, מפליות מתוצרת הארץ. ישנו גן חיות ובגן החיות הריות מתוצרת הארץ. בסדרים ונימוס אל תשאל לפטנט, זה תמיד מתוצרת הארץ. ובתולות בציון מדברות באקצנט גרמנית מתוצרת הארץ. ושנתיים וחצי אוכלת האש בשדות מתוצרת הארץ. ואבי השלטון אך גם הוא משתמש בשיטות מתוצרת הארץ. הלו, של מי התיק הזה? יונתן! ההורה, לא לשים בשר בטעות רבותיי!